כן? כן, רד. לא, לא, מפה, מהאוטו. הכי טוב. אתה רוצה מהאוטו? כן. תשים. וואי, זה מטורף. לא, זה לא זאת. זה זאת. זה. כן, אני שואב לראשון. לאט, לאט. שום. וואו. הראשון מחזיק את הברקס, שוב. אחי. וואי. וואי, תראו. תציין את העלייה גם מתוך האוטו? כן, כן. זה עלייה ענקית. שוב! אוי, אתה לא רואה מה יצמח. סע אליו, סע אליו. על העלייה הגדולה, תצאו. אני רואה את העלייה הגדולה. לא בטוח שאני אצליח, קשה, צריך את השני. תוריד שני. כן, עוד שצייה, קצת, אני רואה את השני. תשמע, הורדת האוויר בגלגלים עושה את הפשרות, עכשיו תראה באיזה קלות הוא. באיזה קלות. הוא לא מתאמץ. וואו. כן. דברים שלו החליקו. הנה, החליק. אין, על אבא שלך הכי עולה הכל.